לכל ילד יש חבר דמיוני שעוזר לו לעבור את הרגעים הקשים, נותן עצה טובה, מחבק שצריך. You're 30 years old and you're sleeping on your mother's couch. It's pathetic. הבעיה היא שהחבר הדמיוני שלי תקוע איתי כל החיים. Offer, let's be honest. You don't even remember what a vagina looks like. You need it. קוראים לי אופר ואני בלש פרטי. חברה שלי שונאת אותי, הבוס שלי פסיכופת. אני אגרע לך פה את התחת! וזה שיפוץ נגוון 20, תקתק את אמא שלי. מזל שיש לי את בובי. What is it? Is she asleep? Well, she's been asleep for a while. It's okay, don't worry about it. Just keep fucking. יובל סגב חוזר לבי. זה טוב, יש לך חוש הומור, אני אוהב את זה. והוא לא לבד. How dare you call me a drama queen? How dare you? בובי ואני, סדרה חדשה, שבת, בביפ.